אחיי ורעיי היקרים, אחינו בית ישראל, אני בהתרגשות גדולה, עד כדי צמרמורת גדולה שעוברת בגופי לספר על מור אבי, הגאון, חכם השלם, רבי יוסף פלבני, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאת עוצמתו וכוחו הגדול בעולם הזה ידענו, אבל בעולמות העליונים שכוחו כל כך עצום וגדול, זה ממש כפלא. ביום שישי האחרון, ערב שבת קודש, פרשת קורח, שנת תשפ"ה, לפני 3 ימים, פוגש אותי בן דודי, רבי יחזקאל, האחיין של אבא. אומר לי, הרב מאיר פלבני, ידע לך דבר מזעזע, שסיפר לו את זה אישית, בעל המעשה. יש כולל בירושלים של הרב הביטבול, אחד האבריחים שם היה במצב, דברים קשים ביותר שהיו לו במשפחה, דברים מסמרי שיער. הוא פנה להרבה מאוד רבנים, אף אחד לא הצליח לתת לו תרופה, עצה, מה לעשות, איך לעשות. כל הגדולים שהוא התייעץ איתם אמרו לו שייסע לרבי דוד אבוחצירא בנהריה. רבי דוד אבוחצירא נסע לרבי דוד אבוחצירא בנהריה, אמר לו רבי דוד, שאלה קשה, לא פשוט להשיב תשובה, אני צריך לעשות שאלת חלום. תחזור אליי בעוד כמה ימים. חזר אליו לאחר כמה ימים, אמר לו רבי דוד אבוחצירא, הבבא סאלי נגלה אליי בשאלת חלום. בא אליי הבבא סאלי ואמר לי, רבי דוד, תגיד לאותו יהודי שבא אליך מירושלים, שהיה צדיק יסוד עולם, שהיה חי בדורנו, שהוא הציל גזרות קשות ביותר מעם ישראל בהצנע ובשקט, ללא שאף אחד ידע, קראו לו רבי יוסף פלבני. אומר לה הבבא סאלי ממשיך ואומר לו, והוא נפטר, אבל כיום בשמיים רבי יוסף פלבני מרעיש עולמות, וכוחו עצום וגדול בשמיים, בורא עולם מתחשב מאוד מאוד בדעתו, ואומן באמר גדול מאוד בבדים של למעלה בשמיים. תגיד לאותו אברך, שהוא כל כך שקוע בצרות, שילך לציון של רבי יוסף פלבני בסנהדריה בירושלים, והתפלל, זה מקום קבורתו של רבי יוסף, הוא יכול להשפיע עליו השפעות גדולות ועצומות בשמיים, כי כוחו רב למעלה. אותו אברך שמע את זה, רץ בחזרה לירושלים, נסע בחזרה לירושלים, סיפר את זה בכולל, הרב הביטבול, בא לציון של אבא בסנהדריה, וכל הבעיות הקשות שהיו לו התבטלו כלא היו. כמו שכאן, בימי חיותו של מור אבא, וצוקל היה מרעיש עולמות ופועל ניסים ונפלאות שאין כדוגמתם, כוחו עצום ורב לאחר פטירתו, והשאיר לנו את מקום קבורתו בסנהדריה, לזעוק ולהתפלל שם, ולראות ישועות עצומות ביותר. שנזכה בקרוב לתחיית המתים, אחיי ורעיי, הציון נמצא, אני לא אומר את זה בשביל שיבואו, אין לי, זה לא מטרתי, מטרתי רק לפרסם את גדולתם של צדיקים, במקרה הזה זה של אבא. מקום קבורתו זה בסנהדריה, ממש ליד חכם בן ציון אבא שאול. זכותם, שהיה מורו ורבו, זכותם יגן עלינו, אמן ואמן. אמן, תודה כבוד הרב.